טוב, אז התעוררתי כל כך מוקדם כי יש היום איזה משהו שביחד עם בר שותף שלי צילומים בצהריים שאנחנו עושים בשבילו לרכב שהוא עושה לו סקירה. סליחה על הכל בוקר. אז יש איזה כמה דברים שאני רוצה להספיק לעבוד עליהם לפני ללקוחות שלי, אז אני הולך לשבת עליהם עכשיו. קודם כל קפה של בוקר, לשבת קצת במרפסת ולחזור לפה לעבוד. תחשבו באמת שאני בלוגר רכבים. מה אתה אומר? אני אומר שזה נראה שזה הולך להיות רכב ממש מגניב האמת. 001R, ברקסים קרמיים לרכב חשמלי, 10 בוכנות, 0 ב-2.02 שניות. זורק לי פה נתונים כאילו זה מעניין אותי. למרות שאני לא בלוגר רכבים, יצא ששתי הוולוגים שלי מתחילים עם רכב. בוא, איזה זה, חשבתי שמישהו בא להתנקש בי. למבולגיני. נכנסתי לאוטו כדי להתייבש בינתיים, אבל בעיקרון אנחנו הולכים לצלם סרטון הסבר על אוטו של זיקר, שלא באמת הולך לנסוע בכבישים בארץ. אני הולך לעשות את הקריאיטיב מבחוץ ביחד עם הצלם, בר הולך להצטלם, זה הולך לעלות לעמוד שלו, והולך להיות כיף. אני אשים טיימלפס ככה גם כן שוב פעם בצד כדי שתראו את כל מה שקורה בזמן שאנחנו עושים. הרבה תזוזה מסביב לרכב. אז יאללה, אני עושה עכשיו איזשהו מעבר יפה כזה לתוך. מטורף לגמרי. וואלה, זה מטורף. תעשה רווח בין הסוס, ברגע שאתה מסיים את הסוס אני יכול לעשות לו גו, ואז תגיד מה זה הדבר הזה בזמן שאתה עובר אותו. יאללה. רבב. רבב. מכן הזה, אבל זה מכונות קפה מטורף. מקווה מאוד שיתנו לי להכין בקפה, אבל אם כן אני אעשה ואני אראה לכם. טוב, אז אני אסביר ממש בקצרה, כי עשינו מעבר מאוד חד מרכבים פתאום למכונות קפה, אבל בעיקרון עברנו מהצילומים למקום שמייבא מכונות קפה ממש מגניבות שעושות קפה עם בריסטה, מפודים כאלה קטנים שמלאים בפולים תכונים. בסוף הסרטון אני אסביר בדיוק מה היה שם. טוב, סיימנו את היום, אחרי שהיינו בפגישות שלא היינו מוכנים אליהם, ויצאנו עם מכונת קפה, אי אפשר לקרוא לזה קפסולות, פודים זה נקרא, עם קפה טחון ממש כאילו זה מכונה של בריסטה, וארגז צלחות וכוסות חדשות. קיצור, סט קפה חדש שהולך להחליף את המכונת נספרסו שלנו. יום מטורף, מקווה שנהנתם, וניפגש בפעם הבאה.